רוצים להשיג לקוחות, קליקים, לידים, תנועה, לכל מקום שאתם רוצים באינטרנט, גם אם אין לכם אתר אינטרנט או רשימת דיבור. שלום חברים, כאן עידו מאירון, ואני מתרגש לספר לכם שמצאתי כלי גאוני, שכל אחד יכול בקלות, בלי שום ידע או רקע מוקדם, ממש עם כמה קליקים, לייצר הרבה מאוד תנועה, הרבה מאוד קליקים, הרבה מאוד לידים, הרבה מאוד מחירות, גם אם אין לכם אתר, גם אם אין לכם רשימת דיבור, אם אין לכם סרטוני וידאו משלכם. פשוט פטנט גאוני וגם במחיר מצחיק, ואני רוצה להראות לכם איך זה עובד, אז בואו נצלול לתוך המחשב שלי. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים, אני נמצא בתוך פרופיל הפייסבוק שלי, אני נמצא פה פשוט בתוך איזשהו סטטוס שפרסמתי אתמול, שכמו שאתם רואים בסטטוס הזה, יש סרטון וידאו. זה סרטון וידאו שהוא לא שלי, פשוט איזשהו משהו שנתקלתי ביוטיוב, ומאוד אהבתי ומאוד התרשמתי, וחשבתי שזה יכול לעזור להרבה אנשים להבין את המסר הכל כך חשוב הזה, אבל בואו שימו לב ותראו כמה דברים. אז דבר ראשון, כמו שאתם רואים, הסרטון יש בו תמונה מאוד יפה וכפתור של סרטון וידאו, כמו כל סרטון וידאו בפייסבוק, וסביר להניח שאנשים שזה מעניין אותם ילחצו לצפות בסרטון, אז בואו נצפה בסרטון. טוב, אז כמו שאתם רואים יש פה סרטון יוטיוב, אוקיי? כמו שאתם רואים גם זה לא סרטון שלי, כלומר אני לא הייתי צריך עכשיו להכין סרטון או לצלם סרטון, פשוט אני משתמש בתוכן מיוטיוב שמותר להשתמש ומותר לשתף, אבל שימו לב שההרצאה הזאת מדברת על מה שנקרא סכנה מלקיחת תרופות להורדת כולסטרול, בהחלט אני חושב מסר שכל אחד צריך לשמוע ולהפנים, אבל שימו לב מה יש פה מתחת לסרטון הזה. מתחת לסרטון הזה יש פה כותרת של רוצה פתרון טבעי לנושא הכולסטרול, כמובן למי שרואה את ההרצאה הזאת, ויש פה גם קישור. כאשר לוחצים על הקישור הזה, מגיעים לדף שנותן פתרון בנושא הכולסטרול, אוקיי, על פתרון טבעי, כן, האם הדבר הזה עובד? כן, זה עובד, זה מייצר הרבה מאוד לידים לדבר הזה, כן, אני באופן אישי הרי עובד ומייצר הרבה מאוד לידים עבור הרבה מאוד עסקים, גם עבור עצמי וגם עבור עסקים אחרים, אז זאת סתם הדגמה של שיטה, אבל זה לא סתם שיטה, זה שיטה פשוטה וקלה ליישום, וזה לא הכל. מלבד הקישור, שזה כבר מיוחד ומדהים, שימו לב מה עוד קורה פה. אני משכתי את הסרטון ככה לקראת סיום הסרטון, ככה ממש לקראת הסוף, אוקיי? ובואו נחכה רגע ממש לסוף הסרטון ותראו מה קורה. הנה הסרטון נגמר, 2, 1, אופס. וכמו שאתם רואים, הוא פתח לי באופן אוטומטי, הוא העביר אותי לאותו מקום שרציתי לעבור, כן? במקרה הזה, הדף הזה. אבל כשאני חוזר לפה עכשיו, יש לי פה כפתור, שאני לוחץ על הכפתור הזה, אז גם אני מגיע לאותו דף. ואת כל זה עשיתי עם סרטון שהוא לא שלי, ובואו נראה לכם כמה זה פשוט לעשות את זה, כמה זה קל, כמה זה יעיל וגם כמה זה זול. אז בואו נעבור לכלי שבאמצעותו אני עושה את זה. אז כעת אני נמצא בקליק שעושה את כל הקסם הזה, אוקיי, אני ניגש פה ל-Create New, אוקיי, דרך אגב, למי שאין סבלנות ורוצה כבר לרכוש אותו, אז מתחת לוידאו יש את הקישור גם כן, או בסוף הוידאו זה יעבור לשם, וכעת מה שעשיתי, החלטתי ללכת על אותו דף של הכולסטרול, פשוט בשביל הדוגמה, אוקיי, אז אני מעתיק את הקישור שלי, אני חוזר לכלי, ופה אני שם מה שנקרא את ה-Redirect URL, זה הקישור שאליו יעברו בסוף הסרטון, או מתי שילחצו על הקישור מתחת או על הכפתור בסוף, ואני מדביק אותו. עכשיו אני מחפש תמונה, התמונה של הסרטון, אז הכנתי תמונה מראש, אני ניגש ואני פשוט מעלה אותה. הנה בחרתי את התמונה ואני לוחץ Upload.
הנה התמונה. כעת יש לי פה גם סרטון ביוטיוב, סרטון מאוד פופולרי, מאות אלפי צפיות כמו שאתם רוצים, עם גם כן מידע משנה חיים בתחום הזה. כלומר, מן הסתם אני רואה שכבר הרבה אנשים צפו בו והגיבו לו וכולי, אז אני הבנתי שזה מה שאנשים מעניין אותם, זה המידע שאנשים מחפשים, ומה שאני צריך זה מכל הקישור של היוטיוב לקחת רק את החלק הזה של אחרי השווה, אוקיי? רק את השם של את השם של הסרטון הספציפי הזה, אוקיי? אתם רואים מה שאחרי השווה, אני מעתיק את כל מה שנמצא, ואני חוזר לפה, ואני שם את זה פה, אוקיי? כעת יש לי פה לכתוב את הטקסט של הקישור, אוקיי? אז פה אני כותב טקסט שאני רוצה שאנשים ילחצו עליו לפתרון טבעי לכולסטרול. פה button text זה הטקסט שמופיע בסוף הסרטון, אז אני רושם פה. ופה יש לי את התיאור של הוידאו. אוקיי, עשיתי כזאת כותרת מעניינת, מה שהרופאים שלכם לא מספרים לכם על כולסטרול, חובה לראות עכשיו ולשתף. ופה זה כותרת, מה שהרופא שלך לא סיפר לך על כולסטרול. אוקיי? פה אני יכול להוסיף גם מה שנקרא retargeting code. retargeting code זה קוד שאנחנו מקבלים מפייסבוק או מגוגל, שבאמצעותו כל מי שמגיע לאתר שלנו, במקרה הזה כל מי שיראה את הסרטון הזה, אז נשים לו קוד רימרקטינג ונוכל אחר כך לרדוף אחריו עם מודעות ממומנות בפייסבוק או בגוגל. אז אני לוחץ פה על Save and Create, והנה יש לי פה קישור חדש. כעת אני משתף את הקישור, לוחץ פה על share, משתף אותו בפייסבוק, וכמו שאתם רואים, כמובן בפייסבוק אני יכול לבחור איפה אני רוצה לשתף אותו, אם אני רוצה לשתף אותו על הקיר שלי, על קיר של חברים, בקבוצה שאני חבר, באחד הדפים שאני מנהל, בהודעה אישית למישהו. אוקיי, אני אפרסם את זה על הקיר שלי, שים פה גם כותרת, כתבה, ואני משתף את זה. בואו נראה איך זה נראה, אני אגש לפייסבוק, אני אגש לפרופיל שלי, וראיתם איזה יופי, יש פה סרט שמחכה. אני לוחץ על פליי, והנה הסרטון, פה יש את הקישור, ואם אני מעביר את זה לסוף הסרטון, אז הנה זה קופץ, ובסרטון מופיע לי הלמידה נוסף שכתבתי. הכל מאוד ידידותי, מאוד פשוט, מאוד נוח, מאוד יעיל, וכל מה שאתם צריכים עכשיו בשביל להתחיל להשתמש בזה, זה גם כן ללחוץ על הקישור שמופיע מתחת לסרטון הזה שאתם צופים בו עכשיו, ואז אתם תגיעו לאתר הזה, זה האתר של הכלי בעצם. אני רואה שכרגע הוא עולה $15, האמת שאני קניתי אותו, הוא עלה $11, ואני רואה שבגלל שזה בהשקה אז המחיר עולה, אז כדאי להזדרז. פה כמובן לוחצים על Buy Now, ומגיעים לדף הזה. פה אתם יכולים לראות את המחיר, פה דרך אגב יש אפשרות ללחוץ ולקבל הנחה של $, הם משתפים את זה בפייסבוק, אוקיי? פה אתם שמים את האימייל שלכם, שלאו תקבלו אחר כך את כל פרטי הגישה וכולי. פה אתם שמים אימייל של פייפל, אם אתם משלמים דרך פייפל. אם אין לכם אימייל של פייפל, אז אתם מסמנים פה וי שאתם רוצים לשלם עם כרטיס אשראי דרך פייפל, ובדף הבא אתם כמובן כבר משלמים. וזהו, זה פשוט ממש כמו שרואים שזה כל כך פשוט. אז חברים, כל מה שצריך עכשיו זה ללחוץ על הקישור מתחת לסרטון, או מיד יסתיים הסרטון ואז תעברו באופן אוטומטי, תבחרו מה שבא לכם. בכל מקרה, זה הכלי הראשון שאני ממליץ עליו לתחילת השנה, ויהיו עוד הרבה מאוד כלים, עוד הרבה מאוד טריקים, טיפים, אירועים, סמינרים, וובינרים. הולכת להיות שנה מרתקת, אני הולך להפתיע אתכם כמעט כל יום מחדש. אני מתרגש, אני מאוד אוהב את הכלי הזה, אני הולך כבר להמשיך להשתמש בו עוד, כי זה אחד הכלים שייצר לי הכי הרבה כסף והכי הרבה תנועה מהרגע הראשון שהשתמשתי בו, ויש לכם הזדמנות כמו שראיתם לתפוס אותו במחיר מצחיק, אז כדאי לעשות את זה עכשיו. אז חברים, שיהיה לכם יום מדהים ובהצלחה. שמחתי להעניק לכם את הטיפ הראשון לשנת 2015, כלי מדהים במחיר שווה לכל נפש. ביי.